שהוא מוליך רגל ימין, אחר כך רגל שמאל. קט לאט, הוא יש לו, יש לו זמן. ואז אם גם בגשמיות וגם ברוחניות הוא ככה, ככה הוא בסדר. אבל צינים פחים בדרך עיקש. מה זה צינים פחים בדרך עיקש? אומר שמדובר בגשמיות, הוא זריז. איפה אפשר להרוויח עוד איזה 100 שקל? הוא הראשון שם. אבל כשמדובר ברוחניות, הוא אחרון. אומר צינים פחים, קור וחום. אם זה שתי הפכים, שאומר נפשו ירחק מהם. אם יש לו קרירות בהכל, ניחה. אם יש לו חממות בהכל, ניחה. שתי הפכים זה הגרוע ביותר. כאן השתי הפכים אצל אברהם אבינו, שבגשמיות כבד מאוד, ברוחניות, משהו מיוחד. אוקיי? יש שרצו לומר, כבד מאוד, לחבר'ה, אם יהיה פה שאלות היום, לא ייגמר השיעור. יש הרבה חידושים פה, אולי נספיק חצי. והבאת כבד מאוד, יש כאלה רצו לומר שכסף זה כבוד, כסף זה כבוד. אומר לך כבד מלשון כבוד, זה לא נכון. מאיפה יש ראיה שכסף זה כבוד? כל ה... של... יפה מאוד. ומאשר להבינו, עשה את כל הכבוד הזה, אברהם לבן, יעקב עשה כבוד שמה? היה עבד של לבן, איזה כבוד? כסף זה כבוד, כן? מעמד. כן. וילך למסעיו מנגב עד בית אל עד מקום אשר היה שם אהלו בתחילה. אומר רש"י אהלו, אהלקתי. מלמד שהוא נטע קודם כל את האוהל של שרה ואחר כך את האוהל שלו, אהלה. הוא דאג לאשתו לפני שהוא דואג לו. פה רואים קודם כל מוסר השכל איך מתייחסים לאישה. אשתו, כמו שראינו בפרשה הקודמת, אמרה, עוד מעט, כן, בפרשה הזאת, אמרה לו חמסי עליך וכל הבלגנים וזה, כאילו היא לא הייתה כזה אישה כנועה תקרא לזה, אפילו אחי הוא התנהג איתה בסלחנות, וגם שתחיתה את האוהל שלו, נתה קודם כל את האוהל שלה. אבל יש פה משהו פנימי יותר, הרב משה צדקה אומר, שיהיה בריא, אומר שאדם הולך לגור באיזה מקום, הוא צריך לדאוג לרוחניות של אשתו יותר מאשר הרוחניות שלו. אם הוא למשל יהיה בסדר שם, יש לו רוחניות טובה, איזה בית כנסת טוב ליד הבית. אבל השכנים והחברה שם לא כל כך מתאימה. הוא אומר, זה לא בשבילך לגור במקום כזה. למה? הוא אומר, אבל אני, יש לי בית כנסת, יש לי את הציבור שלי, הוא אומר לך, לא, ומה עם האישה? צריך לדאוג לרוחניות של האישה יותר מהרוחניות שלך. למה? אחר כך המצב קשה. אבא היה אומר שאפילו שיש מצוות לימוד תורה לגבר ולאישה, אין מצוות לימוד תורה, אבל בדור שלנו יש חשיבות גדולה לשלוח את האנשים לשיעורי תורה. אבא אמר, תהיה, הייתה בייביסיטר, ותשלח את אשתך לשיעור תורה. למה? כדי שהיא תתחזק, כדי שלא יהיה פער ביניהם. אחד מהבעיות הקשות של בעלי תשובה זה שהאדם מתקדם, הוא בא לומד תורה, מתקדם, והיא נשארת אחורה, ונשאר פער ביניהם. פתאום מגיעים לאיזה שלב, שלמשל איפה לשלחתי הילד לאיזה תלמוד תורה, פתאום היא מביעה דעה, אומרת לא, היא במצב אחורה, והאחורה הזה זה לא בסדר, צריך לדאוג לקדם את האישה ברוחניות, כן? אז זה אומר, ההלקתי, קודם כל איתו האוהל האישה, קודם כל לדאוג לרוחניות של האישה, ואחר כך ידאג לרוחניות שלו, והוא יכול לסע באוטובוס לשיעור, לא קרה כלום, כן? וגם ללוט, ההולכת אברהם היה צאן ובקר ואוהלים, ולא נשא אותם הארץ לשבת יחדיו, כי היה רכושם רב, ולא יכלו לשבת יחדיו. יש 3-4 פירושים שהחתם סופר רשם בפנקס שלו בשם השר שלום מבלז. היה חסיד בלז שהיה מגיע לפרנשבורג, לאזור של החתם סופר, והיה אומר לו חידושים בשם השר הרב שלו, השר שלום מבלז. ואחד החידושים שהוא אמר לו זה החידוש הזה, והחתם סופר מאוד נהנה מזה והלך ורשם את זה. אומר, לוט היה רשע, והחבר'ה שלו היו חבר'ה בעייתיים, כן? חבר'ה ליצים כאלה. ואברהם אבינו היה קדוש בקדושה עליונה, והיו חסידים, היו לו את העם שלו שקיבלו ממנו קדושה, היה ביניהם איזה... מתי התבטא ביניהם הסכסוך? לא יכלה לשבת אותם עדיו, לא יכלה אותם הארץ לשבת, אל תקרא לשבת אלא לשבת. היה מגיע שבת, הסכסוך היה מגיע לעוצמה. למה? ביום חול, כל אחד עם העבודה שלו, כל אחד בפינה אחרת, לא שמים לב כל כך. זה צדיק, זה רשע, זה לא משנה הרבה. בשבת, מה עושים?
אלה משחקים שש בש, ועושים לך עניינים, ואלה יושבים זמירות שבת דברי תורה, והם היו מפריעים אחד לשני בצורה קיצונית. השבת הפרידה ביניהם. לא יכלה אותם, לא נסע אותם העץ לשבת יחדיו. השבת, אי אפשר היה ששתיהם יהיו בשבת יחד. אי אפשר, זה לא הולך יחד. פירוש מעניין. ויירו ריב בין רואה מקנה אברהם או רומן מקנה לוט, והקנעני והפריזי הזה שבארץ, מקנה לוט היו גנבים, גונבים. אומרים לך, כל הארץ שייכת לאברהם, ואין לו יורש ולא תיורש שלו, לכן מותר לנו לגנוב מראש, נכון? ככה הם טענו. למעשה, זה לא היה נכון. למה? הפסוק אומר, והקנעני והפריזי אז יושב בארץ. מה שזה עתיד לבוא לאברהם אבינו, זה עניין אחר. אבל עכשיו, זה עדיין לא שייך לאברהם. נכון? זה הפסוק אומר. נשאלת השאלה בפרשת חיי שרה הבאה עלינו לטובה ולברכה. בפרשת חיי שרה כתוב, גר ותושב אנוכי עמכם. אברהם אבינו טוען את הטענה של לוט. והוא אומר, אם תרצו אני גר ואם לא ואני תושב, שהקדוש ברוך הוא נתן לי את הארץ, אז אם כן אני יכול בדין לתבוע ממכם מקום לקבורה. מי טען את הטענה הזאת? לוט, הם טוענים את זה. למה שם אתה לא יודע להגיד לי והקנעני והפריזי הזה יושב בארץ? מובן הסתירה? סתירה גמורה. מובן השאלה? אז בכבד דעת עומד על זה. שם יש עוד תשובה על מצוות יישוב ארץ ישראל, שם כיבוד הורים, שם הוא נכנס לזה. הוא שואל את השאלה הזאת והוא מתרץ מדעתו. בכבד דעת, סבא מתרץ מדעתו, ואומר, כאן קודם קום ותלך לעץ לאורכה ולרוחבה, כאן לאחר קום מתארך בארץ. שהקדוש ברוך הוא, הגמרא אומרת שאדם קונה קרקע, איך קונים קרקע? זה לא הלכה. זה לא הלכה. יש דעה כזאת במסכת בבא בתרא, זה לא נפסק. הלכה היא נעל גדר ופרץ. יש שיטה שאומרת, מהלך אותו לאורכה או לרוחבה. בהליכה קנה אותה. אז בזה שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, קום מתארך בארץ לאורכה או לרוחבה, קנה אותה. אז כאן שהיה את הריב בין רואה מקנה אברהם למקנה לוט, זה היה לפני שהוא אמר לו קום יתהלך בארץ, זה ממש כמה פסוקים אחרי זה. אחרי שקום יתהלך בארץ זה ממש אחרי שלוט עזב אותו. ולוט עזב אותו, מיד השם אמר לאברהם אחרי פרד לוט מאמו, קום יתהלך בארץ. אז הוא קנה אותה. הוא אומר כאן לפני קום יתהלך בארץ, כאן אחר קום יתהלך בארץ. זה תירוץ נפלא, זה תירוץ של חווה דעת, סבא ככה מתרץ. במפרשי המדרש פה ראיתי פירוש נפלא מאוד להסביר את זה בצורה כזאת, כן? אומר שהדבר יובן על פי מה שכתוב בהלכה במסכת בבא בתרא בפרק מי שמת, כל דיני ירושות שמה. הגמרא אומרת מה הדין אדם שאומר לחברו, ככה מביא בספר ידי משה בשם אבא שלו. אומר ככה, מי שאומר לחברו ירושות, אני מוריש את נכסיי לראובן ואחריו לשמעון. הבנתם? זאת אומרת, לא הבנים של ראובן ירשו אותו. אני מוריש את הנכסים לראובן. ואחריו, שהוא ימות ראובן, שמעון יקבל את זה. אז אומרת הגמרא, מה הדין? אם ימות שמעון, מה יהיה? לא שאלים שעות כאלה. הבנים של שמעון יקבלו את זה. הוא יאכל את הכל אליה שלהם? לא, לא, רגע, תראה. גמרא הייתה חכמה. גמרא אומרת שזה הופך להיות ככה. הקרן שייך לשמעון, האדמה שייך לשמעון, הפירות שייכים לראובן. ראובן זה לא שלו, ראובן יש לו זכות אכילה עד סוף ימיו מהמקום, יש לו פרנסה, הוא הפירות לראובן, הקרקע לשמעון. ראובן לא יכול לקחת את הקרקע ולמכור אותה, מובן? ככה זה הפשרה. אומר זה בדיוק מה שקורה פה עם אברהם אבינו. אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא, נתן את הקרקע למי? לכנעני בינתיים, נכון? עד שעם ישראל יקבלו את זה. כמו שמזכיר רש"י הראשון בעולם התורה התחילה בראשית, כוח מעשה וגיד לעמו, לתת להם נחלת גויים, ברצונה נתנה להם ונתנה לנו, נכון? הקדוש ברוך הוא נותן להם ואחר כך נותן לנו, נתן להם את זה בינתיים, שיהיה פה ארץ, שיגדלו לנו, יעשו, ישקיעו ונקבל את הכל על המוכן. אז אומר, מה הדין? פירות שלהם, נכון? זה כמו ככה, ישראל זה היורשים האחרונים, הגויים, הכנעני,
הראשונים. אז זה כמו ראובן ושמעון, אז הראשון מקבל פירות, השני מקבל קרקע. אז שכאן מדובר בהקנה רואה מקנה, ריב בן רואה מקנה אברהם לרואה מקנה לוט. מה מדובר? בפירות. פירות שייכים והקנעני והפריזי, אז יושב בארץ. אבל כשאתה מדבר איתי על קבורת קרקע, חלקת קרקע שייכת למי? ליורש אחרון. מובן? זה פירוש נפלא. בסדר? טוב. אבל עכשיו אני לא זוכר, אני זוכר שזה לא בדיוק ככה ההלכה שם בבבא בתרא. יש שם דוגמאות שלא בדיוק ככה. טוב, צריך לפתוח את זה שוב. אה, כן, גם שם כתוב טענה כזאתי? כן. אז אומר, אז לוט הלך ונפרד מעד בורא עולם, והלך לכיוון הרשע והשחיתות, והלך לסדום, כן? ואנשי סדום רעים וחטאים לאשם מאוד, ואת זה הוא ראה והלך לגור איתם. וזה מה שאומר, שם רשעים ירכב. היות שהזכיר את אנשי סדום, מיד מקלל אותם ואומר, רעים וחטאים לאשם מאוד. לא פשוט, כן. בית משפט העליון. ואז, כבר דיברנו שבוע שעבר, ואין דין ששתיים יקרא התרגום בנושאים האלה. כן. אחר כך אומר, ויאמר מלך סדום אל אברהם, תן לי הנפש והרכוש כך לך. זאת אומרת, אמר לו ככה, ואומר אברהם, הרימותי ידי עם איכות והצוכנה נמכח מכל אשר לך. ולא תאמר, אני השארתי את אברהם. נכון? כאן אברהם אבינו לא רצה ליהנות מהנס, לכן הוא לא רצה לקחת את הכסף. כן, ולכן הוא לא לקח שום דבר. והיה כאן קידוש השם גדול, כן, ושמה חז"ל אומרים, בזכות, זה גמרא בשתי מקומות, בסוטה דף י"ז ועוד, בזכות רכות והצרוכנל, זכו בניו לשתי מצוות, מה? חוץ של ציצית, וצרוכנל זה תפילין. בזכות זה זכו לשתי תפילין, מצוות. עכשיו, מה זה זכו לשתי מצוות? אומרת הגמרא, בשלמה חוץ של ציצית, בשלמה תפילין כתוב, וראו כל עמי הארץ, כי שם השם נקרא עליך, וראו ממך לתפילין שבראש. זאת אומרת, כאן מחפשים מצוות עם הנאה גשמית גם כן. לא סתם מצווה, בזכות. מצוות יש לנו תרג מצוות, זה לא הבעיה. אלא הזכות פה זה גם הנאה גשמית. בזכות זה שאנחנו מניחים תפילין, וראו כל עמי הארץ, כי שם השם נקרא עליך, וראו ממך לתפילין שבראש. תפילין זה הגנה מפני הגויים, מפני אויבים. אחד סיפר לי, חבר שלי, אומר שהוא פעם אחת הוא נסע בטיסה, ואתם יודעים, בטיסות כל יום, יום, לילה וזה, ויש בעיות עם תפילות. יש בעיות עם תפילות. ואז הוא, היה לו איזה חליית ביניים, הוא מיד עמד והתפלל שחרית, הניח תפילין. אומר, היה שם איזה גוי אחד, חטף בעלה כזאת ממנו שהוא מניח תפילין, בהיסטריה עצומה התחיל לצעוק ולפחד ומצביע עליו כאילו הוא הולך בו לפוצץ את כולם וזה כאילו מעניין, אה? רוצים לישון מה אתה אומר? מעניין, לא שמעתי את זה אף פעם. להתפלל במניין במקום. מעניין, צריך להיות. אני שמעתי את זה מיהודים, שטסתי לארצות הברית, ואני שמעתי מיהודים. מעניין. אז באותו יום הפסקתי לעשות מניינים, להתפלל יחד. אבל מעשה הפוך אני אביא לך, מעשה שהיה ככה היה. שהרב הגדול רב יהודה צדקה היה רב באנגליה, אתם יודעים, נכון? הוא היה 5 שנים רב באנגליה. יש בי... רב יהודה צדקה. יש בי אבי העומר חלק ב' תשובה לרב יהודה צדקה, הרב של באנגליה. כן, רב יהודה צדקה 5 שנים היה בשליחות רבנות באנגליה. כן? שואל אותי. הקשית... הקשית לשאול. תפשין י' ב' באזור, באזור של תפשין י' ב'. יביע אומר חלק ב', יש לו שאלה שם אם מותר להזכיר דירה למחלל שבת. באזור. מדבר פעם, כן. בואו נחזור לעניינים, כן?
אז הוא הלך לבקש ברכת פרידה וברכה מהרב הגדול, הרב צדקה חוצין. כולם היו כפופים אליו, והוא היה איש חסידה קדישה, כולם היו ממש ככה תחת מרותו, וביקש ממנו ברכה. הוא אמר לו, אני לא אברך אותך. הוא אומר לו, למה? הוא אומר לו, אתה בדרך תפסיד תפילות במניין, או בהלוך או בהזור, נכון? מטוס, מה זה מטוס? אחד למעלה, שבע למטה. אומר, איך אני יכול לברך אותך ואתה לא תתפלל במניין? אומר, לא יברך אותך עד שלא יתחייב לו הרב יהודה שהוא יעשה כל השתדלות שבעולם יתפלל במניין, לא ברך אותו. סיפור מדהים, אה? איך היה? כן, אתה רואה? מספר לך מה שהיה. מי? חם יהודה, כן, עכשיו, מה, היום? לא היום? ביהודה אלף חשבן, לא? יודבט? אז מה היום בלילה כנראה? החל היום, כן, ממש עכשיו הוא נפטר בתקופה קצרה. טוב, זה אותו יגן עלינו. אנשים שהיו עבדים של השם ככה, כמו שעון, כמו שעון. כן. טוב, ואז, אז אומר פה, אומר, אז זה מחוץ לצוכנה, לומד הגמרא, אז ניחה תפילין וראו כל עמי הארץ, וזה היה מאוד מוחשי, איפה? במלחמת ששת הימים. במלחמת ששת הימים, אז הרבי מלובביץ' עשה את מבצע תפילין. ואז היה ניצחון גדול, שהאויבים פחדו מאיתנו, נכון? המצרים השאירו את הנעליים, ברחו בלי נעליים אפילו, כן? היה פחד גדול, ממש, לא יאומן כי סופר, זה היה פלא פלאות. כל בזכות מצאת אחת תפילין, והיה הרבה הרבה סיפורים שבאו להניח ליהודים תפילין בסיני, ובדיוק במקום שבאו להניח תפילין נפל פצצה. כאילו הוא זז, ואז ככה הוא ניצל ממוות להיים. היה ממש סיפורים מדהימים בזה. זה זכות שמצוות הנחת תפילין, זה מגן מאוד של גורם, כשם השם יקרא עליך לתפילין שבראש. זה גם בעל התניה מסופר עליו שרצו לקחת אותו למאסר. כל פעם שלחו את הפקידים, את המשטרה, לאסור אותו, היו רואים אותו עם תפילין, היו נתפסים בפחד וחלחלה וברוכים. אף אחד במשטרה לא יכול להתקרב אליו, פחד אימים היה ממנו, עד שהוא הסגיר את עצמו. הוא הסגיר את עצמו בסוף. אבל כל עוד שלא, לא היה שום דבר, הוא הניח תפילין, היה פחד ממנו, כן? עד שבסוף היה סיפור שהקסר בעצמו, אחרי שהוא נכנס לכלא, והוא כתב, יש לנו היום את הכתב יד שלו, יש את הכתב יד של המאסר. רק כל מה שהוא כתב ועשה, הקסר התרשם ממנו מאוד, והוא רצה להיפגש אותו פנים אל פנים, הוא התחפש לסוער, הקסר של רוסיה התחפש לסוער, ונכנס לתוך הכלא להיפגש איתו. והרבי היה באמצע תפילת שחרית, ואז הוא ישב וחיכה לו גם כן, פתחס לו פחד, חיכה לו עד סוף התפילה. כשהוא גמר את התפילה, דרך עליו שחלק מכבודו בשר ודם, הוא אמר לו, מאיפה אתה יודע שאני הקסר? הוא אמר לו, מחותה דערה כי מחותה דרכייה, ואז הוא ידע שהוא באמת הקסר, כן. זה אמרו לבעל התניא, גם אנחנו מניחים תפילין, למה מאיתנו לא מפחדים? אמר, מה כתוב? תפילין שבראש, לא תפילין שעל גבי הראש. פירושו שלא ישיח דעת מהתפילין. אבל אם הוא מניח תפילין על הראש, אבל הראש במקום אחד והתפילין במקום אחר, זה לא כתוב. וככה מסופר אור החיים הקדוש, שאחרי פטירתו אמר לאשתו שהיא תמכור את התפילין שלו ויהיה לה פרנסה. בסכום גדול יבוא עשיר ויקנה את זה, אבל אמר לו, שתזהירי אותו באלף הזרות, שלא ישיח דעת בשום אופן מהתפילין. וכך היה תקופה עד שבאמת יום אחד הוא היה צריך משהו לחתום על איזה עסקה, משהו עם התפילין, זה לפי ההלכה מותר וזה, אין בזה בעיה, כל מה שאסור זה רק ליצנות, ואז הוא הרגיש שהקדושה פרחה מהם, פתחו את התפילין, ראו אותיות פרחו, לא נשאר שום אותיות שם, כן. זה סגנון אחר של מצוות, זאת אומרת, אנשים חושבים שאני מניח תפילין והצדיק מניח תפילין זה אותו דבר, אבל זה אין שום דמיון, שום דמיון, זה עולם אחר לגמרי. כן, ברוך השם. ממשיכה הגמרא ואומרת, ניחא תפילין, אני מבין, שמה וזה, וראו כל עמי הארץ, אז זה עושה לנו פעולה של הצלת, בזכות מחוט והצוכנה, לרווחנו. אבל חוט מה חוט, אומרת הגמרא, שלמה דומה הציצית חלד, דומה לרקיע, דומה לכיסא הכבוד.
אז שאדם בא לעשות עבירה, נזכר מכיסא הכבוד ונזכר מהירת שמיים, וככה הוא ניצל מעבירה. זה סגולה גדולה לאדם, וככה שכון ארוך פוסק, שצריך להוציא ציציות בחוץ, סימן ח', למה? כדי שיראה אותם תדיר, הפסוק אומר, וריתם אותו וזכרתם, וככה רבנו ארי אומר בפרי עץ חיים, שיש חובה כל הזמן להוציא ציציות, לראות אותם, בציצית מלשון ויקחן עם בציצית ראשי, דבר שמציץ ויוצא החוצה, כדי שיראה אותם, ועל ידי זה ינצל מיצר הרע. אבל אם זה מוחבא, איך ינצל מיצר הרע? טוב, זה מחלוקת אחרונים, אני יודע, יש פה בעיה. בפשט הדברים, אני אמרתי יותר מה שנראה נכון. אז הגמרא אומרת לי, שימו לב מה הגמרא אומרת. כמו שיש הנאה פיזית, הרי מה אכפת לי ממצוות? יש הרבה מצוות. למה דווקא חוץ זה שרוך נעל? שרוך נעל שזה תפילין, בזכות זה יש וראו כל עמי הארץ. חוט, על ידית, אנחנו ניצלים מעבירות. זה הנאה גשמית שאתה ניצל מעבירה. זה זכות שזכינו לזה, בזכות אברהם אבינו לדבר הזה. מה אומר? כן. היה איזה חייל שעזבו אותו בשטח, וכשחזרו החיילים חזרו אותו כמחבר. אבל מה שהציל אותו, ציצית. הציצית בחוץ, יראה להם את זה, ולא ירו בו. בצוק איתן חילקו ציציות לפני המלחמה. היה שם אחד, עשה כמו שכתוב בתורה, הרב הצבאי שמע, ועמד כמו שוטר, כמו השוטרים, ואמר, מי האיש הרי ורח על הרב שעובדתו, לא יודע אם הוא אמר את זה, אבל הוא אמר, אל תארצו בפניהם, הוא קרא להם את כל הפסוקים. ואז חילק לכולם ציציות, ויש שם הרבה חיילים דרוזים, והם התלוננו למה הם לא קיבלו ציצית. ואחר כך, כאילו, ממש, הם כעסו מאוד, אסור, אסור לתת לגוי ציצית. כן, אסור לתת לגוי ציצית, למה? שהוא לא יתחפש, שהוא לא יתחפש ליהודי, גם אסור לשים מזוזה בבית שלו, כי אתה מזכיר בית לגוי, תעקור את המזוזה, כי ידעו שזה גוי, כי אדם צריך להיזהר מגוי, כמו אומרת, אסור לאדם לגור עם גוי יחידי, שהוא לא יהרוג אותו, זה סכנה, גוי פתאום מתחרפן, גוי יכול להיות אדם מאוד טוב, פתאום, כן, זאת אומרת, בעבודה זרה, פתאום הוא מתחרפן, אי אפשר להסביר את זה, רוצה להרוג אותו. ככה היה סיפור עם הבעל שם טוב. הבעל שם טוב היה לו עגלון אלכס. אלכס העגלון. יום אחד הוא החליט לרצוח אותו. כאילו, אלכס. כן, היה עבד נאמן הכל. מה קרה? הוא עבר על מקום שבאדמה הזאת שפכו דמים. הם עברו על ה... ויש כלל שזה מעורר בחזרה. האדמה מקוללת, וזה מעורר בחזרה, אז שאלכס עבר שם, הוא רוצה לרצוח את הבעל שם טוב. ואז הבעל שם טוב צעק עליו, שם מהר! ואז הם, שהשיגאון יחלוף ממנו. היה כך היה באירועי תרפת. באירועי תרפת, הערבים הרגו ביהודים בצורה אכזרית ביותר, בלתי מובנת, ממש, בבר אנוש לא עושה דברים כאלה. עד שכדי כך שאמר הרב הגדול, הרב אהרון מבלז, ואמר את זה גם, אני ראיתי, זוכר שהוא אמר את זה, הרב הגדול, האדמו"ר מצאנז. שתיהם היו בשואה ואיבדו אישה וילדים. הוא אמר, האדמו"ר מצאנז אמר, הערבים יותר גרועים מהנאצים. אומר, נאצי לא יורג את חבר שלו בהתעללות כזאת ובדם, בידיים. והוא אומר, ושמחתי לשמוע שככה גם אמר רב אהרון מבלז. הם התעללו בהם והרגו אותם בצורה הכי קשה. אחר כך ראיינו בעיתון את האנשים, השכנים של היהודים שהיו שם, של ה... הערבים. אמרו להם, מה היחסי שכנות שלכם הייתה? אמרו, אנחנו היינו שכנים טובים אחד לשני, לא לנו שום בעיה להשאיר את הילדים שלנו בייביסיטר אצלהם, שהערבייה הייתה צריכה ללכת לאיזה מקום, הייתה שמה את השקצים ומסים שלה, איפה? אצל היהודי. אומר, וגם הפוך, כאילו, היה לנו יחסי שכנות ממש ממש טובים, הם היו ממש מחוברים טוב. וזה בפרט שהיה הרב שלהם לפני זה היה שדה חמד, אחר כך רבי אליהו מני. והם, היה שם אהבה בין היהודים לערבים בצורה מאוד קיצונית, שהדין תורה לא היו הולכים לאף אחד, היו הולכים רק לשדה חמד. למה? ערבי הלוקח דין תורה יהודי אצל השדה חמד. למה? הוא ידע שהשדה חמד לא יפלה לרעה את הערבי ויקח את היהודי. לא היה אהבה מן כזה, הוא היה נאמן. עד כדי כך, עד כדי כך. שכבר קברו אותו, הערבים טענו שהוא הרב שלהם וצריכים לקבור אותו אצלהם בבית קברות שלהם, והם התנגדו שהוא יקבר אצל היהודים.
וגם אחרי שקברו את השדה חמד, הם באו באמצע הלילה, ורצו להוציא אותו. והוציאו לו את הרגליים כבר, ואז נתפסו אמה ופחד וברחו. באו בבוקר, ראו, ביקשו סליחה ממנו, והחזירו אותו בחזרה. הערבים מאוד אהבו את השדה חמד, כן. אחר כך היה רבי אליהו מאני, עד היום הבית של רבי אליהו מאני קיים, עד היום, בחברון. והם אהבו אותם, כאילו היה אהבה גדולה יהודים וערבים. מה קרה פתאום? פתאום בא המופתי שלהם, ושיבש להם את השכל בן רגע, נתן להם איזה שנאה כזאתי. פתאום ככה, הדליק להם את ה... הם לא מבינים את עצמם למה הם עשו את זה. את החברים הכי טובים שלהם וזה, הם שחטו אותם בהחזריות כזאת נפלאה, משהו משהו. כאילו גוי זה בעיה, זה אין אימון בו. זה כאילו, פתאום הוא משתגע, אין לי מי לדבר. שמע ההם, אוקיי? כן. שחטו אותם שיטה. שמע ההם. זה גמרא בעירובין. זה גמרא בעירובין, שיהודי אסור לו, אם יש יהודי אחד וגוי, לא... היהודי מפחד מהגוי, אבל ברגע זה שתיים הוא לא מפחד. חכמים אמרו שאסור לגור עם גוי, למה שלא ילמד ממעשיו? לכן תקנו חכמים שגוי מפריע בעירוב. למה? כדי שלא לגור איתו. למה אמרו גוי מפריע לעירוב? גם אדם לא דתי, גם הלכה שמחלל שבת. למה הוא מפריע בעירוב? שלא יתקלקל ולא ילמד ממעשיו. אז אחד לא חששו, גוי אחד לא מפריע בעירוב. למה? כי הוא מפחד שהוא יהרוג אותו. אבל שזה שתיים הוא כבר לא מפחד, שתי יהודים עם גוי אחד לא מפחד, אבל אמרו שם יתקלקל ממנו, לכן תקנו חכמים. זה גמרא בעירובין בדף סמך ב'. כן? אה? לא, ככה גמרא אומרת, שתקנו, לא, חכמים תקנו. מה הוא? אפשר לזכור ממנו את המקום, אבל... כן, אבל לא בגלל שהוא מתקלקל. כן, קלקל... לא, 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 לא כתוב את זה. אני אראה לך. גם, אותו הלכות, גוי. לא, הוא אומר לך שעשו אותו כגוי לכל דבריו, זה... לא, שאצל חילוני לא יועיל אפילו יותר גרוע מגוי. כן, זה יותר גרוע מגוי. החמירו בחילוני יותר גרוע מגוי. נעזור לעניינים. אה? הם בעצמם אומרים לערבים, גם הם עצמם אומרים את זה. כן. כן, זה גמרא אומרת שאדם הולך עם גוי יאריך לו את הדרך, כמו שעשה ליעקב לעשיו. למה שהוא מתכנן להרוג אותו? זה הלכה, צריך לדעת שההלכות זה הלכות ולא משנים הלכות. והגויים לא השתנו אף פעם, זה לא יעזור. יש על זה כוזרי, זה מה שכתוב, הלכה עשיו שונא ליעקב. זה במדרש של חג השבועות קוראים את זה, הלכה עשיו שונא ליעקב. סבא פעם שמעתי ממנו, למה אומר הלכה? הוא אומר, כמו הלכה, זה בלי טעם וריח, גם זה. לא צריך להסביר למה. זה הלכה, עשיו שונא ליעקב, לא צריך הסבר. הכוזרי מסביר את זה בצורה נפלאה. אומר הכוזרי שיש בעולם ארבעה סוגים, דומם, צומח, חי, מדבר. אומר, יש עוד מין חמישי בבריאה שנקרא יהודי. אחר הוא מחדש. אומר, מה ראיה? אומר, לעולם לא תראה בעל חי רודף בעל חי עצמו. כלב לא רודף אחרי כלב להרוג אותו. נכון? קניבלים, זה נדיר מאוד. מקרים קיצוניים מאוד רק. יש מין רודף שאינו מינו. חתול רודף עכבר, כלב רודף חתול, מין שאינו מינו. מה פתאום שגוי רודף יהודי, מין במינו, אומר על כוכך שזה מין אחר. זה מין שאינו מינו, ולא צריך טעם למה הוא שונא אותו. זה מין שאינו מינו, זה טבעי. למה כלב שונא חתול? סתם, לא צריך הסבר מיוחד. זה ככה זה, טבע. מין שאינו מינו, שונא זה טבע, לא קורא כלו טלפלאות, זה הכוזרי הזה. כן? למה אמרו שעשיו שונא ויעקב ולא עשיו וישמעאל? כן, זה משל נושא מושל, הנה חינמי. עשיו יותר שונא, נכון? הוא רוצח. עשיו, אני חושב שזה הכוונה גם ישמעאל. כנראה שזה שם מושל. עשיו זה הלך הרבה אחד תחיה. תראה, בהיסטוריה, עם ישראל סבלו מעשיו הרבה יותר מישמעאל. בטבע, עם ישראל סבלו מאוד מאוד... הרבה יותר, כן? אבל ישמעאל פחות, הרבה פחות, אבל עדיין. עשיו זה על חרבך תחיה, הם רוצחים. מי? כן, חרבך תחיה, הם חרב, כן? זה כמו שאריזל מגדיר את זה בקבלה. עשיו זה גבורות דקליפה.
ישמעאל זה חסד הקליפה. ולכן המהות שלו זה לא תנאף ולא תגנוב. זה חסד הקליפה. אבל עשיו זה גבורות הקליפה. אברהם יצא ממנו ישמעאל. אברהם מידת החסד שקדושה יצא ממנו חסד שסיטרה אחרה. יצחק יצא ממנו עשיו. גבורות הקדושה יצא ממנו גבורות שסיטרה אחרה. כן? הם התערבבו גם. כתוב שהעמלק התערבב, כתוב שהעמלק, זה פרק דרבי אליעזר, עמלק התערבב עם ישמעאל. ואז הם קנו את כל המידות הרעות, ואז נכתוב, אני גוי. לא פשוט. זכינו, אשרינו מה טוב חלקנו, מה נעים גורלנו. אמן ואמן. כן, שם יש. הלאה. כן. נכון. נכון. בוא נמשיך, חבר'ה. אנחנו לא בסיפור הצדיקים עכשיו. כן. ולא במערכת בחירות. כל טוב. עם ישראל זוכים, הקדוש ברוך הוא מביא להם מלך טוב בעזרת השם. כן, אנשים יזכה אותנו תמיד. גם, שגם פה בארץ ישראל יהיה לנו מישהו טוב פעם. טוב. משיח צדקנו יבוא. ויחלק עליהם לילה הוא בעבדה ויקם. אומר זר הקדוש, אמר רבי דה כתוב, רגלי חסידה וישמורו רשעים בחושך ידמו. כי לא בכוח יגבר איש. כן? אומר חסידיו, חסדו כתיב, זה קריא וכתיב, חסדו. זה אחד ומיוחד, זה אברהם אבינו. שהקדוש ברוך הוא הלך איתו תמיד, שלא יוכלו להזיקו. רגלי חסידיו ישמור, מי זה? זה החסיד המיוחד, החסיד. חסיד זה אברהם. ורשעים בחושך ידמו, זה המלאכים שהרג הקדוש ברוך הוא בלילה ההוא, שרדף אברהם אחריהם. וזה מה שאומר, בחושך ידמו, שנקשר עליהם החושך והרג אותם. זה גם פעולה רוחנית פה, שמידת הדין נקרא חושך ולילה, נתפס בהם. הוא אומר, אברהם רק רדף אותם, והלילה הרג אותם. מידת הדין לבד, אברהם אבינו לא התעסק איתם. הוא רק רדף אחריהם, והם כבר לבד הסתבכו. אומר, ויחלק עליהם לילה, ובעבדה ויקם. ויחלק עליהם לילה, זה הקדוש ברוך הוא, שחלק את הרחמים מן הדין, לעשות נקמות לאברהם. אומר, תמיד במידת הדין, יש קצת רחמים, למתק את הדין. אומר, כאן שהיה צריך לגמרי מידת הדין, הקדוש ברוך הוא ויחלק עליהם לילה, לקח את מידת הדין בצורה קיצונית, ונתן רק עליהם, מפריד את מידת החסד שלא יהיה שם. ויקם. ויקום צריך לומר, אלא זה רק הקדוש ברוך הוא יקע אותם, לא אברהם אבינו. וזה אומר הפסוק, מה כל זה זור הקדוש? אברהם אבינו לא עד אפרים עד שירה את השכינה. איפה נאו? איפה כתוב? הזוהר. הזוהר, עוד לא הגענו. הנה אני קורא, זה סיום המשפט. אז אומר פה הפסוק, אז אנחנו קוראים. רגלי הסידו וישמור זה אברהם, ראשים בחושך ידמו, כי לא בכוח יגבר איש. אומר, לא בכוח יגבר איש, זה אברהם ואליעזר היו לבדם, אלא אומר, אמר רבי יצחק, הרי למדנו, מקום שהנזק מצוי, אסור לאדם לסמוך על הנס, הרי היה מקום נזק מצוי, כמו כאן, איך אברהם אבינו הלך לרדוף אחרי חמישה מלאכים, ככה שואל רבי יצחק, ענה לו רבי יהודה ואמר לו, כשהלך אברהם לזה, לא הלך לאתגר מלחמה ולא סמך על הנס, אלא צערו שלא תוציאו מביתו, ולקח עמו כסף לפדותו. הוא לא הלך להילחם, אומר עם כסף הכל אפשר, מה הבעיה? הוא הלך להביא כסף, אומר לפדות אותו, ואומר, ואם לא, ימות עמו תוך השביה. כן, אמר, אני אכנס איתו גם לשבי. אברהם אבינו, היה אכפת לו עלו, אמר, אני אכנס איתו גם לשבי. ואז כיוון שראה את השכינה מאירה לפניו, וכמה חיילות סביביו, בשעיר רדף אחריהם, והקדוש ברוך הוא הרג אותם. יש סיפור ביוסיפון, הוא מספר סיפור שקרה בבית שני. הוא אומר, בבית שני,
נכון? כבר לא היה. התחלה, הוא מדבר על הסוף. ואחרי זה, אלה המלאכים, הם היו רק בהתחלה. חגי עזרא המלאכי הקימו את בית שני. לא סף בית שני, תחילת. חגי עזרא המלאכי הוא בהתחלה. לא היה להם מלאכים, לא היה נביאים, הנבואה פסקה. אבל היה להם כל מקרה, כל מיני מקרים מעניינים. פעם אחת באו לי, היה צערה גדולה לירושלים, מישהו בא, לא זוכר כבר בדיוק את הפרטים, אם זה היה אנטיוכוס או מישהו אחר, באו וצרו על ירושלים והם היו במצוקה נוראה. הוא אומר, בלילה הם ראו שסוסי אש והם, וחיילים רודפים אחריהם. ואז הבינו שלצאת למלחמה והם ינצחו, ככה היה. הוא אומר, היה מחזה גדול. הוא מספר שזה היה פעמיים המחזה הזה, שפעמים שהיה מקרים כאלה. שהם ראו בשמיים ככה כזה דבר. זה מה שאומר פה הזוהר, ככה משהו כזה. הוא אומר, השכינה מאירה לפניו וכמה חיילות סביביו. כאילו, אות מהשמיים, לך להם. אז זה רואים שהוא גם, אברהם אבינו לא נלחם סתם, הוא לא יצא למלחמה. אסור להילחם על כסף או משהו, אסור להסתכן. אלא הוא הלך בצורה שברורה ביותר ולא יותר מזה. כן? כן, אז זה הרמב"ן פה מעריך, וסבא מעריך בזה הרבה, שלמה הוא סיכן את עצמו בשביל קידוש השם, שאמרפל, מי זה אמרפל? זה נמרוד. שהוא אמר, הכבוד שלו אבוד באור כסדים, רוצה להחזיר את זה, אמר, אני אקח את לוט, שהוא דומה לאברהם, ואני אעשה עוד הפעם אור כסדים, והפעם הוא יישרף, כי זה לוט. לכן הלך להציל. ומי שלח, מי זה הפליט? שגם עוג עשה את זה. כולם היו פה אינטרסים, כן? שים לב, אף אחד לא רוצה לעזור באמת. הכל אינטרסים. הוא היה לו אינטרס לקחת את שרה, כמו שדיברנו שבוע שעבר, כן? עוד יש לנו פה... לחלק עליהם לילה, מה אתה אומר? כן, פה מעריך בזה הזוהר הרבה, וזה יש לנו את זה בהפטרה. מאיר ממזרח צדק, איזה זוהר ארוך זה, משהו, אי אפשר להגיד. ממש, הסיפור ארוך, ממש. מאיר ממזרח צדק, יקראהו לרגלו. אתן לפניו גויים ומלאכים יד, אתן כאפר הבוקר כשנטף כתוב. זוהר הקדוש פה בפרשה, עושה מזה סיפור, משהו מהפסוק הזה, איזה יופי. אבל... זה נעשה חיצים וזה ו... כן? ש... זה... חפה זרק. השתדלות, כאילו. כן, לא, הוא אומר הזוהר, קראתי שהשכינה הראית החושך הרגע, מידת הדין. כן. בסדר, כנראה הם רוב פחד שהיה להם, נגמר הסיפור. כן? טוב, מה עוד יש לנו? כאן יש שאלה גדולה, למה מפרעה הוא היה מוכן לקחת כסף, ומסדום הוא לא היה מוכן לקחת כסף. אז זה אדמו"ר מסאטמר אמר, הנה ראיה, שאסור לקחת מרשעים של ארץ ישראל כסף, רק רשעים שחוץ לארץ מותר. סאטמר מאמריקה לוקחים כסף, מהציונים הם לא לוקחים, מה ההבדל? מה... אמר לך, זה רשעים של ארץ ישראל, זה רשעים שחוץ לארץ. ככה אמר בדרך כלל. אבל, איך אני רואה. אבל יש, ההסבר הוא ששם זה מעשה אבות סימן לבנים. הוא לא צריך מתנות, שונא מתנות יחיה. אלא זה מעשה אבות סימן לבנים. בשביל שעשרת הרי, שיצאו בחוש גדול. שידעו שפים, שלא אמר, אני השארתי את אברהם. אבינו עתיד להתעשר, כמו שהקדוש ברוך הוא הבטיח לך, לא צריך לקבל את זה אנשים, אני אקבל את זה ישירות מהקדוש ברוך הוא, כן? דרך אגב, ראיתי בתקדה, חיים שאל, חלק א', סימן נעין ד', אני חושב עוד סמכתת, הוא דן, אדם שהוא נהיה עני, ואין לו מה לאכול, ויש לו אפשרות למכור ספר תורה כדי להתפרנס, כמו שהלכה מתירה, שבשביל פרנסה מותר למכור ספר תורה. אבל מה מישהו רוצה לתרום בו, לתרום, לתת לו מתנות, לפרנס אותו. אבל הוא אומר, שונא מתנות יחיה, מעולם האדם הזה לא הוזקק למתנות בשר ודם, אז הוא לא רוצה לקבל מתנות, ואז הוא שואל, האם מותר לו למכור את הספר תורה או לא? הוא אומר, החידה שאסור. והוא אומר, החידה, שהיום הפסוק, זה חידה מדהים, הוא אומר שהיום אין את הפסוק הזה, שונא מתנות יחיה. ככה הוא אומר,
אני אומר לך, תראה, אני כלום. למה אוהבים מתנות? לא, הוא אומר שדרך העולם היום לקבל... לא, הוא אומר לא, הוא אומר דרך העולם לקבל... אתה רואה שהוא ממש... הוא אומר שהיום אין את הקפדה הזאת. הוא אומר, היום אין את הקפדה הזאת. אבא אמר שהבטחנים אומרים, שונא מתנות, יחיה עני. זה שם סימן שאלה. שונא מתנות, יחיה. הוא אומר, איך יחיה? יחיה עני. טוב, זה בדרך על הצעה. טוב. מחזיק את זה? מה פירוש? נושא, נושא. נושא. זה הדרך הדרושים. איך? אתנו לי עוד הפעם? זה מושג הלכתי. שונא מתנות יחיה זה מובא בהלכה. זה מושג הלכתי, שאדם לא ניחלה במתנות. יש, בהלכה זה מובא, רגע, אני צריך לזכור איפה זה, בחושי משפט יש הלכה כזאת, רגע, אבל מה יש לנו את הרב חוכמת מנוח. בספר חוכמת מנוח על מסכת והמציע, דף זין אני חושב, הוא אומר, או באלו מציאות, הוא אומר, שונא מתנות יחיה, מה הכוונה? אומר הרבה פעמים אדם נותן מתנה באילוץ של חוסר ברירה. זאת אומרת, כמו שקוראים לזה לחץ חברתי. הוא מצידו לא רוצה לתת, ואין לו אפשרות לתת, אבל הוא נותן כי ככה מקובל לתת, וזה בושה לא לתת מתנה. אז הוא לא נותן את זה מכל הלב. אז זה חצי גזל הוא אומר, ולכן שונא מתנות יחיה, שלהינצל מהגזל. ככה מסביר בחוכמת מנוח על במציע שמה. כן, מעניין. טוב, זה מושגים. לא, עכשיו, נפקמינה, עוד הוא אומר, לא, את הרב חידה ממשיך, אני אגיד לכם, זה נפקמינה הלכתית למעשה. עוד מעט אנחנו מתקרבים לחג החנוכה. בכוללים יש מנהג, הרבה הרבה אנשים נוהגים ואוהבים את המצווה הזאת, לחלק לאברכי כולל בקבוקי שמן זית לנרות חנוכה. מרוויחים בזה מצוות חבילות חבילות, גם הוא תומך באברך, וגם האברכים מדליקים נרות חנוכה בשמן הזה, אז עושה בזה שתי מצוות, גם מדליקים נרות חנוכה בשמן שלי, וגם זה תמיכה באברך, והכוללים מנעים בזה. זה דבר שמאוד מקובל. בכוללים יש הרבה תורמים לקבוע, זה קבוע, כל באברך מקבל שמן זית. זה מצווה מאוד אהובה על העם, זה כך מקובל. נשאלת השאלה, באים אברכים וטענו לי, הרי כתוב בזוהר הקדוש והאריכות גדולה, שאדם שלא קונה מצווה בכסף מלא, שורה בזה סטרה אחרא, אז זה חסרון. הוא אומר, אתה רוצה להביא לי שמן זית, אני אעשה עם זה סלט. מה אתה אומר לי לקנות בזה, לעשות מזה שמן חנוכה? עד כדי כך שאצלנו כמה אברכים לא רצו לקחת. אומר, אני רוצה שמן שלי, כי אני רוצה שיהיה בכסף וזה, כמו שכתוב, כמו שבתורה לשמה יש לו תשובה מדהימה, שאומר שאם קנית אתרוג פשוט, שהוא לא מעודר בכלל, וכסף שלך, וקיבלת מתנה אתרוג מעודר, אומר אל תנענע באתרוג המעודר, אלא תנענע באתרוג הפשוט, כי זה שילמת וזה הידור יותר חשוב. כמו שהרב יצחק כהן מספר, שפעם אחת הבבא סאלי היה מקפיד שיהיה לו אתרוג גם מרוקאי וגם תימני, שתיים ביחד. שנה אחת הוא השיג מרוקאי ולא השיג תימני. הרב יצחק מצא אתרוג תימני משהו מעודר מאוד, נסע במיוחד לבבא סאלי להביא לו את זה. ובבא סאלי היה בשבילו מצוות ארבעת המינים, כל השנה הוא היה מדבר עליה. זה בשבילו היה משהו. היה מאוד מחבב את המצווה הזאת בצורה קיצונית. ואז הוא בדק את האתרוג הרבה זמן, והוא היה מרוצה מאוד, שמח מאוד שהשם זיכר אותו גם לאתרוג תימני. אתה יודע, אתרוג תימני יפה זה קצת נדיר, מאוד נדיר. מרוקאי זה לא בעיה. ואז הוא בא, אומר לו הבבא סאלי, כמה, בערבית לא יודע, אמר לו, כמה אני משלם? אמר לו רבי יצחק, אמר לו הרב ייקח מתנה ממני, הוא אמר לו תיקח את זה בחזרה. אמר לו קח את זה בחזרה, אין דבר כזה בחינם. כסף מלא, הוא לא היה מוכן לקחת, אמר לו קח את זה. לא היה מוכן להשתמש בזה, הוא חיפש את אתרוג תימני, הוא חיפש, הוא רצה מאוד, השתוקק לזה. בלי כסף, לא מוכן לשמוע. עכשיו את ההלכה. מה הדין עכשיו? אני רואה חנוכה. אומרים, תיק במתנות. רוצה משלי? אתה רוצה, תן לי לסלט. אבל התורמים
תורמים על דעת, שהוא ידליק עם זה נרות חנוכה. ראיתי הרב אדם מדבר פה, הוא נכנס לנקודה הזאת. למה זה מצליח להתפרנס? הוא לא רוצה מתנות. הוא אומר, הוא רוצה לזכות את השיר לזכות מצווה. אם כל התלמידי החכמים לא ירצו מתנות, מה יהיה לזבולון? מה יהיה לזה? הוא אומר, אני מזכה אותו. הוא אומר, זה לא נקרא מתנה. הוא אומר גם פה. האברך אומר, אני רוצה, יש לי שמן, אני יכול לעשות נרות חנוכה מהשמן שלי. בשביל אני צריך לקחת מתנות. אני רוצה לזכות את התורם שהוא יזכה במצווה. הוא רוצה מצווה כזאת. זה האהבה של האנשים שאוהבים, שמדליקים נרות חנוכה מהשמן שלהם והאברכים. יש להם עניין בזה, הם מרגישים בזה עניין, נכון? יש בזה הרבה, צודקים. אז אני, כשאני מדליק נר חנוכה הזה, אני עושה לא טובה. זה לא נקרא בינם, אני עושה לא טובה, ולכן זה נקרא בשכר. זה הרב חידה אומר, זה פלא פלאות, דבר מעניין. אני חשבתי את זה בסברה, ראיתי שהוא אומר את זה. מה? מה, קנית? לא קניתי, יש לך את האופי כל שנה, הוא עושה מסיקה. אז זה תעשה, זה... לחנוכה, יש עניין לקנות לחנוכה. פשוט, העובד שלך זה כך ותן. אין מתנה, זה לא חינם. זה יחסך, אתה תתייחס אליו יותר טוב בעבוד. רק עליו, עד איך זה עובד. אבל זה מתנה. הרב הגדול, מי ששנה מתנות מאוד וגם חי בעוני גדול, זה הרב מבריסק. הרב מבריסק היה אומר ככה, אני חושב שהרב הזו, הוא לא היה מוכן לקבל מתנות. הוא היה כל אחד החמחים קורבים אליו, מה שמביא לו, הם משלם, רוצה לשלם. והוא היה אומר שכסף זה הכי זול. הוא אומר שאתה לא משלם, אתה צריך לשלם הרבה יותר. ואתה חייב לו, ואתה צריך לבוא לסמחות שלו, לא יודע מה שאתה חייב לו כבר, לא תגמור את החובות שלך. אומר, בזה שאתה משלם לו, אומר, כסף זה הכי זול. מה חכם ששון? מה אתה אומר? ואתה יודע, הוא לא פרנס את הבית. הוא חי בעולם התוהו. הוא, החכם ששון לוי, הוא לא היה מביא פרנסה הביתה אף פעם. החכם ששון לוי. זה ש... איך אתה מדבר? חכם ששון, זה מזרחי. זה משהו אחר. החכם ששון לוי, בכלל... הוא לא הביא פרנסה. הוא חי באטמוספירה אחרת, עליו השלום. היה יושב פה. כן, כן. כן. זה חותם יגן עלינו. כה יגדיתו, רבי ידיעו.